חן, יופי, שלום לחברים שפה, שלום לחברים שבבית. אני מקווה שאתם במצב טוב. האמת כבר עבר, גם בירושלים כבר נגמר פורים, אז אני מקווה שאתם במצב מעונח ומרגישים טוב ואיתנו, יהודה ובזיז ורן מאשקלון וכל הצדיקים, גילד ואביחי ובועז, אה? פגשתי את בזיז בפורים. באמת? איפה פגשת אותו? ברזיליה. הוא היה פה, בצפת. לא ראיתי אותו. אז ראית את האדם האמיתי. יפה מאוד. האיש והאגדה. אז אנחנו כמובן ממשיכים בהרפתקה שלנו בתורה נונבב, שתורה באמת פילי, פילי פלאות. אנחנו נמצאים באמצע עוד, לא אמצע, לקראת סוף עוד ג', התחלנו לראות את הפסקה, כי יש שני הסתרות. ראינו איך רבנו הסביר שיש הסתרה. הסתרה הראשונה זה שנסתר מהבן אדם השם יתברך. נסתר מהבן אדם השם יתברך. ויש הסתרה שבתוך ההסתרה, שהעובדה הזאת שהשם יתברך נסתר ממנו, זה בעצמו נסתר ממנו, והוא חי בחוסר מודעות מוחלט. דיברנו על זה שזה יכול לבוא לידי ביטוי בשני אופנים. אחד, זה הדוגמה של תינוק שנשבע, שפשוט לא יודע שיש את השם בעולם, אף אחד לא סיפר לו, אז נסתר ממנו שהשם יתברך נסתר ממנו. הפירוש השני זה מי שחושב שהוא קרוב לשם, הוא חושב שהוא יודע מה השם יתברך. שזה בעיה קצת יותר מאתגרת, ובתחומים, ובדבר הזה נסתר ממנו שהשם יתברך בעצם נסתר ממנו, כי הוא חושב שהוא לא נסתר ממנו. בסדר? זאת אומרת, אז המציאות שהשם יתברך נסתר מהאדם יכולה לנבוע משני מקומות. אחד מזה שהוא פשוט לא יודע מה השם יתברך, לא יודע שיש כזה דבר. שתיים, מזה שהוא חושב שהוא קרוב לשם, שהוא יודע הוא יודע מי זה השם, והוא חושב שהשם לא נסתר ממנו, שזה הסתרה. יש צד שההסתרה מסוג הראשון יותר קלה. כי אז ברגע שהוא נחשף, אז הוא פתאום יודע שהוא לא ידע. הצד השני צריך לשכנע אותו שמה שהוא יודע, זה לא נקרא ידיעה. זה יותר קשה. אוקיי, בסדר? אחרי זה ראינו שרבנו מסביר, איך נופלים למקום הזה? איך מגיעים למקום הזה? אז זה קשור למה שחזר אומרים, עבר ושנה נעשית לו כיתר. באמת זה מאוד יפה, כי הגמרא אומרת, עבר ושנה הותרה לו. ככה הגמרא אומרת, כאילו, אז הגמרא אומרת, הותרה לו סל כדעתך. בן אדם עשה פעמיים עבירה, נהיה מותר לו, כאילו, על פי האמת זה נהיה מותר לו. אז הגמרא אומרת, לא, נעשית לו כיתר. זה רק בראש שלו נהיה כאילו כמו דבר מותר. אבל פעם שמעתי מאיזה רב שאומר דבר נחמד, שלמה באמת הגמרא לא אמרה ישר, עבר ושנה נעשה לו כתר? למה היא אמרה, עבר ושנה הותרה לו? שהמשמעות של זה, שזה נהיה לו מותר לגמרי. אז הוא הסביר, כי זה לא שהותר לו משמיים, יתירו לו את זה, זה מותר לו. אבל התחושה שלו, זה כאילו זה מותר לגמרי. זה לא שהתחושה שלו זה כמו, כשאתה אומר, זה נעשה לי כתר, אז אתה כאילו יודע שזה אסור, אבל המדרגה הקשה של עבר ושנה, כשהוא עובר עובר שנה עוד פעם ועוד פעם, זה שהוא מגיע להסתרה שבתוך ההסתרה, שהוא לא זוכר בכלל שזה אסור. זאת אומרת, בעבר ושנה יש גם כן את שתי המדרגות האלה. כשאדם עבר ושנה פעם אחת, אז הוא כבר אין לו את הרתיעה הטבעית מלעשות את העבירה הזאת. אבל עדיין הוא זוכר שזה אסור. נגיד אדם שחילל שבת, פעמיים שבת, הוא עוד זוכר שזה שבת. אבל זה כבר לא כמו פעם ראשונה לחלל שבת. זה לא כמו פעם ראשונה להרוג בן אדם. זה לא כמו פעם ראשונה לעשות עבירה, לא משנה באיזה תחום, כן? כן. אבל עדיין הוא יודע באיזשהו מקום שזה לא בסדר. ועם הדבר הזה בעצמו הוא יכול להתעורר. נגיד, תראה, לאיזה מצב הגעתי? שדבר שהוא, ידעתי שהוא אסור, דבר שהיה מרתיע אותי, דבר שהיה דוחה אותי אפילו, פתאום זה כבר לא מפריע לי. כן? זה הסתרה אחת, הסתרה שבתוך הסתרה, שהוא ממשיך לעבור את העבירה, זה נהיה לו כאילו מותר. אבל הבנתם את הצורות, למה הגמרא אמרה הותרה לו? כי בתחושה שלו זה לא שזה כאילו מותר, בתחושה שלו שזה שמותר. כמו לפעמים אנשים מאוד רחוקים, אני אגיד לך, אני יותר דתי ממך. אתה יודע איך אני זה? כאילו בכלל הוא לא עולה בדעתו שדברים שהוא עושה הם אסורים. בסדר? אז זה הקשר בין הסתרה שבתוך הסתרה לעבר ושנה נעשה לו כתר, שזה בעצמו הדבר. ובשתי, גם בהסתרה שבתוך הסתרה, גם שם נמשה השם יתברך, ככה רבנו אומר. זה השיר המפורסם.
שצריך לדעת שאתה לא יכול, אין דבר מבלעדי חיותו. אתה לא יכול, אי אפשר לחיות בלי השם יתברך. מה שאתה כן יכול, אתה יכול לקבל את החיות בצורה מעוותת, ממש כמו שלמעלה, שהסביר על העניין של בכל מקום מוכתר ומוגש לשמי, שאפילו באדם שמכתיר כתורת לעבודה זרה, זה רק בגלל שהוא חושב שזה משהו שראוי להכתיר לו. אז בפנימיות הוא בעצם מתכוון להכתיר לשם יתברך. אז השם יתברך יכול להגיד, בכל מקום מוכתר ומוגש לשמי. הוא מכתיר את זה לי. היי, הוא מכתיר בדיוק למי שמעת שאסור להכתיר לו? כי הוא לא יודע מי הוא. הוא, לא, הוא חושב שזה מה שצריך לעשות. אבל אם הוא היה יודע, הוא היה מכתיר לי, נכון? אותו דבר, כל מחשבה, דיבור ומעשה של עבירה אפילו, כל הכוונה של הבן אדם זה לשם יתברך. בעצם, בן אדם שעושה עבירה, מה הוא רוצה? ליהנות, נכון? מה ההנאה האמיתית? דבקות בשם יתברך. כל דבר אחר זה אפס, זה כלום. רק יש בכל מקום ניצוצות שהשתלשלו למקום הזה. ואם אדם, אם הוא מטושטש והתעוות אצלו עולם הערכים שלו התורה נהייתה נסתרת אצלו, אז הוא ייכשל בעבירה. אבל הכוונה שלו תמיד תהיה לאיזה משהו כזה. דיברנו על זה פעם שעברה, אם אתם זוכרים, שכל פעולה של גבורה ודין שבן אדם יעשה, זה הוא חושב שהוא לוחם צדק. הוא חושב שהוא עושה את הצדק. יש, באמת, באמת יש מצווה להיות אדם של גבורה כשצריך להיות גיבור. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו? יש לא תעמוד על דם רעך? יש להציל השוק מיד עושקו, שאז בן אדם צריך כאילו, כן. צריך כן להתגבר בגבורה ולעשות את מה שצריך. מזה משתלשל, בהתאבטות של המחשבה, שבן אדם נראה לו שזה עכשיו הוא מתנהג בגבורה. למרות שזה יכול להתנהגות ממש לא בגבורה. אותו דבר, יש אהבה, אהבה עצומה לבורא, אהבה לבריאות, רחמנות. כשאדם הוא לא זוכה, זה מתהפך אצלו, והאהבה הזאת היא מצטיירת לו בתוך... יכולה להגיע לדברים שהם באמת הכי רחוקים מאהבה. אבל זה עדיין אהבות נפולות. והעבודה של הכל זה לגלות את ההסתרה שבתוך ההסתרה. כי אז באדם פתאום מבין שזה סתם, זה לא מה שאני מחפש בכלל. אתם מבינים? פתאום באדם בתוך העצבים שלו, שהוא רב מכות, הוא פתאום מבין, מה יש לי עם הבן אדם? אני בכלל לא מכיר את הבן אדם הזה. זה לא, בכלל לא קשור הריב הזה. הגבורה שלי אמורה להיות כדי להתגבר על היצר. או בתוך מערכות של תאוות, הוא פתאום מבין, זה לא אהבה, אין פה שום אהבה. פתאום מבין שזה סתם, זה דבר מכוער, ריק מתוכן. אז בעצם כל תיקון העולם, ועכשיו הדבר המעודד לנו כאנשים שחיים בדור הזה, שהדור הזה יתקיים בנו, כל העניין של ההסתרה, שבתוך ההסתרה, אפילו בפשטות. אפילו בפשטות, יש המון המון אנשים שחיים בהסתרה שבתוך הסתרה, אבל במובן הכי פשוט, שהם לא יודעים מה השם יתברך. אז הדבר המעודד זה הדעת שהכל היה ידוע מראש. כתוב, ואנוכי אסתר, אסתיר, הקדוש ברוך הוא אמר, יגיע זמן שבסוף הגלות, שיתרחקו ותהיה הסתרה שבתוך ההסתרה. ולמה זה מעודד? כי מיד אחרי זה כתוב שיגיע גם תקופה שיחפשו את השם ויזכרו בהשם אלוקיהם, אנחנו נזכר ונצעק לשם. זה סוג של תהליך שהגילוי הכי גדול, הוא מגיע דווקא אחרי ההסתרה שבהסתרה. יש באמת רבנו בעוד ד', נגיע לשם בלי נדר, אומר, ודע שהתורה המלובש תוך ההסתרה שבתוך ההסתרה, היא תורה גבוהה די כהיינו סתרי תורה. יש סוד, וזה קשור לסוד של יש עניין שיתהפך הכל לטובה. שבן אדם דווקא במקומות הכי נמוכים, שם מסתתרים סודות התורה הכי עמוקים. בגלל זה אתה תראה בעלי תשובה, שחזרו בתשובה באודו או בתאילנד על איזה חוף, הוא אף פעם לא אומר, וואו, מעניין הדין של שור שנגח את הפרה, מעניין הדין של מחרוזת של דגים. לא, בחיים זה לא יהיה ככה. הוא פתאום מבין שיש בורא עולם. הוא פתאום מבין את הדברים הכי עמוקים. וואו, התורה היא אין סוף. כי במקומות הכי נמוכים מלובש השדות הכי עמוקים. נראה בהמשך למה זה. אז יש תקווה. יש תקווה, יש עניין שיתהפך הכל לטובה, ומתוך ההסתרה הזאת יתגלה גילוי הכי גדול שיש. לקחתי טרמפ ממירון, איזה יהודי, חרדי כזה, מאוד חמוד וזה.
אז הוא, הוא שאל אותי, אני מדבר יידיש? אמרתי, אני מבין, לא מדבר. בקושי מדבר, אבל מבין. אז הוא אמר לי כמה חידושי תורה, הוא אמר לי, אני אגמור לך טובה על הטרמפ. אז הוא אמר, חידוש תורה מאוד יפה, מאוד מוצא חן בעיניי, לא הבנ... הוא אמר, מה זה שכתוב, מה קרה? יש לי אוטובוס. אוטובוס? אחרי שנתנו הרצאה פה על זה שמבטלים תורה, גיוולד! זה היה רצון, הרב, אני בא... כן, הרצון שחצית צריך להיות מאוד תורה. לאן אוטובוס עכשיו? לבית, אני חולה. חולה? לא, אבל פחות מרגיש חולה. מה כתוב? חש בראשו יעסוק בתורה. חש בגופו יעסוק בתורה. ריפותי לשורך ושיקוי לעצמתך. שיהיה רפואה שלמה, נסיעה טובה, שהשם יסלח לך. אז בקיצור, הוא אמר דבר מאוד יפה. כתוב שמחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. כתוב, מחשבה רעה, הקדוש ברוך הוא לא מצרפה למעשה. חוץ ממחשבת עבודה זרה, בסדר? אבל מחשבה טובה הוא כן מצרף אותה למעשה. מה הפשט הפשוט? שאם בן אדם חשב מחשבה טובה, זה כאילו נחשב לו כמו מעשה, אבל מה זה הלשון הזה? הוא מצרף את זה למעשה, כאילו, כן? זה נכנס לקופה של המעשים. אבל הלשון הזה מצרפה למעשה היא טעונה ביאור. אז הוא אמר דבר מאוד יפה. הוא אמר שבדורות הקודמים, היה גילוי הרבה יותר גדול, ומצד אחד היה הרבה יותר קל לעבוד את השם. תחשבו אפילו לפני 100 שנה באירופה, או במרוקו, או בתימן. כולם היו דתיים, כל האנשים האלו לבושות צנוע. נכון שתמיד היה ניסיונות, תמיד היו נפילות, זה ברור. אבל לאדם שרוצה לעבוד את השם, נגיד אדם שרוצה לשמור על העיניים, זה לא היה בגדיל. סיפר לי אחד שהיה גר במרוקו ב... אתה בא לשיעור עכשיו? אין לך מושג איזה השגחה נפלאה הזה. לא, ממש רציתי לחפש אותך, כאילו. כן. אז הוא סיפר לי שבמרוקו, יהודי קצת מבוגר, הוא אמר אצלנו בכפר, הוא אמר, קודם כל, אם היית רוצה לא לראות אישה בכלל, כל הבתים היו מחוברים. בא למעלה, היית הולך על גגות. וגם כשהיית הולך ברחוב, הוא אומר, לא היית רואה אישה. הוא אומר, לפעמים איזה בדודה שלך הייתה קוראת לך מאיזה... זה שתיקח לחם לתנור, היה תנור אחד בכיכר המרכזית של הכפר, איזה בדודה הייתה אותך אם אתה יכול לקחת את הלחם, וגם היא הייתה לבושה, כאילו, עטופה, כמו שצריך. אז אם היה רוצה לשמור עיניים, זה היה בקל. היום, זה מאוד קשה. אם אדם רוצה לשמור על העיניים באמת, זה מאוד מאוד קשה. בפשטות, נכון? אני לא מדבר עכשיו על פיתויים כמו בסמארטפונים ובכל הקשקושים האלה. אבל סתם, אתה נוסע בכביש מרכזי, יש לך פרסונות בגודל של בניין. אתה הולך לבנק, אתה הולך לכל דבר שזה, כל דבר שצריך, אתה כאילו, לסופר. קשה לשמור על העיניים. אז הוא אמר שבדורות הקודמים היה יותר קל לעבוד את השם. אבל הוא אמר, בגלל שזה היה יותר קל, אז היה פגם ברצון. לא כל כך, לא היה רצונות גדולים. דבר שאתה עושה אותו בקלות, אין לך רצון. נגיד להניח תפילין, אתה לא, בדרך כלל רוב האנשים שמניחים תפילין, הם לא מרגישים רצון עצום להניח תפילין. בשואה, שלא היה תפילין, אנשים עמדו בתור. אתם יודעים, היה מקומות באושוויץ, היה איזה יהודי אחד שצריך להבריח תפילין, והיו עומדים, אלפי יהודים סיכנו את החיים שלהם, בשביל להניח שנייה תפילין, נגיד שמה ישראל, רק את הפסוק ראשון ולהוריד. היה להם רצון אדיר. אז הוא אמר, פירוש יפה, הוא אמר שבגלל שהיה את הקלקול הזה, שלא היה רצון כל כך חזק, אז הגיעו הדורות האלה, דורות שהכל קשה. הכל קשה, אבל אתה רואה רצונות. אתה רואה אנשים עם רצונות עצומים. אנשים אפילו שרחוקים, שהקושי אפילו מונע אותם מלקיים. לא שאפשר לסמוך על זה לכתחילה ולהימנע מלקיים, כי אז זה מראה שהרצון שלך הוא לא אמיתי. אבל אנשים שרוצים ולא, רוצים להיות למדנים, אבל לא לומדים. רוצים לזכות לקדושה, אבל לא מגיעים לקדושה כל כך, כן? אבל יש שם רצון גדול, וזה תיקון עצום. אז הוא אמר, היי, אבל מה עם המעשים? אז הוא אמר, זה מה שחזל אמרו, שמחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרף אותה למעשה. כל הרצונות והמחשבות הטובות של הדור, הוא מצרף אותם למעשים שעשית בגלגולים שעברו, והם לא היו עם רצונות כאלה גדולים. פה זה הסתה לאוטומט, היית גר באיזה עיירה בפולניה, או באיזה עיירה במרוקו, או באיזה עיירה בתימן, וקיימת מצוות, אבל היית מלא כיסופים.
אז הוא זורק אותך בדור הזה, בלב תל אביב, בדיזנגוף זה, ואתה פתאום יש לך רצונות חזקים מאוד. ואת הרצונות האלו הוא מצרף למעשים הטובים שעשית קודם. אתם מבינים? אז יש כאילו סוד בכל המציאות שאנחנו צריכים לדעת, בכלל, זה דבר צריך לדעת אותו באופן כללי, שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. לפעמים נראה לנו שכאילו אין מי שמנהל, וכאילו וואו, קורה קטסטרופות בעולם, פעם היה ככה ופעם היה... הכל בסדר, הכל. רבנו אמר שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם יותר ויותר יפה. שיינר און שיינר. ההפך ממה שהעולם אומרים, אמר העולם תמיד אוהבים להגיד, פעם, איזה דורות היו, היה את ה... זה לא נכון. העולם יותר ויותר יפה, יותר ויותר מוצלח, ואם זה נראה לנו אחרת, אז יש לנו בעיה בראייה. צריך לשנות את הצורת ראייה ולהבין שהדברים נמדדים בצורה מאוד פנימית. לכן אתה לא יכול אף פעם לדעת. אתה יכול לראות תמונה של הסבא של היהודי הזה, והוא נראה כאילו כמו צדיק גדול, ואולי אפילו המעשים שלו יותר מתוקנים, אבל זה לא אומר שהוא צדיק. יכול להיות שהוא עם הכיסופים שלו, ועם כל השקלול של איך ששוקלים דברים בשמיים, יכול להיות שהבן אדם הזה הוא חידוש עצום ונורא. היה לי ביום חמישי איזה שיעור במרכז, והיה לי עוד זמן, אז עצרתי להתפלל באור עקיבא מנחה, היה בדיוק תענית אסתר. אחרי זה סיפרתי להם בשיעור, דבר נחמד שהיה שם. אמרתי להם, תראו, הדור הזה הוא מוליד סיטואציות שלא היו מאז ומעולם, מאז בריאת העולם. ישבתי בבית כנסת, והיה קריאת התורה של התענית. מלפניי ישב בחור, אולי בן 16, כזה מגולח מהצדדים, למעלה שוונץ כזה ציצית מחומצנת לבלונד, איזה עגיל או שתיים, וישב, בא, התפלל בבית כנסת. הקיצר העלו כהן, ואז אמרו לוי, אז הרב של הבית כנסת, היה שם רב כזה מכובד. הוא אמר לו, אתה לוי, נכון? בוא, תעלה. אז הוא אומר לו, כבוד הרב, אני לא יכול. אז הוא אומר לו, אין כזה דבר, לא יכול, בוא תעלה. אז הוא אומר לו, אני לא יכול, ככה בשקט. הבחור עדין, בן 16. הוא אומר לו, למה לא צמת? אז הוא אומר לו, כן, צמתי. אז הוא אומר לו, אז מה הבעיה? אז הוא אומר לו, בשקט, אני עם מכנסיים קצרות. אז הרב אומר לו, מה זה מכנסיים קצרות? מעל הברך או מתחת לברך? אז הוא אומר, לא יודע, וזה, אתה בינתיים, כל המתפעלים שומעים, אז הוא אומר לו, קום, נראה, קום, ודאי, כל המתפעלים זקנים כאן, והוא גרם. ההוא כזה קם, כולו התחילו ברכים, יוצא למעבר כזה. אז הם התחילו לדון, אם המכנסיים מספיק ארוכות או לא. זה היה כזה בדיוק על הבר. בסוף הרב נתן שם פסק, הוא אמר, אתה יודע מה? תמשוך קצת המכנסיים למטה ותעלה. ואני ישבתי מהצד, זה כאילו, הסתכלתי על זה משועשע, אמרתי, בוא נעשה, תראה איזה מותק. איפה היה דבר כזה? ילד בן 16, רואים שהוא לא יודע כלום מה הבעיה, הוא לא זה. הגילים, שיער מחומצן, זה. בא לבית כנסת צם בתענית אסתר, שזה תענית, לא, זה לא יום כיפור. בא לבית כנסת, והוא היה לו עירת שמיים, שכאילו, וואה, מכנסיים קצרות מדי, ונוצר דיון הלכתי שלם, עם פסק מעניין, תמשוך את המכנסיים טיפה למטה. זה היה נחמד. חשבתי לעצמי, מי יודע מה זה עושה בשמיים? כשבאלם הירדנית בזולת בשבת, חנה אצלנו כזה אופנוע מטורף, אז הוא כזה יורד ממלא לעצמו מים, בא לאחד החבר'ה, אחי, אתה יכול לשים לי יד על הראש, אני יכול לברך? יש הרבה כאלה, כן. סיפרתי לכם, מישהו סיפר לי שהוא היה, סיפרתי לכם, זה נראה לי, אפילו לא מזמן, עם העבריין הזה שהיה מגדל נמר. מה, שהוא כזה חידוש? כן, איזה חבר שלי היה גר באיזה מקום בארצות הברית, שהיה לידו מפיונר יהודי. שאחיית מחמד שלו זה היה טיגריס. שהוא היה אנשים, היה לו צבא מפיונר ממש. הורג אנשים כאילו. ואז פעם הוא היה עם הדלת חצי פתוחה, הוא חזר בתשובה וכזה. הוא עשה קידוש ביום שישי והוא בדיוק עבר והוא עמד לעשות קידוש. אז הוא אמר לו, הוא ידע שהוא יהודי. הוא אמר לו, בוא אתה רוצה לשמוע קידוש? אז הוא אמר, כן, נכנס, שם כיפה וזה, שמע את הקידוש. ואחרי הקידוש חבר שלי, אתה אומר לו, וואי, מה עשית לי עכשיו? אז הוא אמר לו, מה, אז הוא אמר, עכשיו אני חייב לשמור את כל השבת, בגלל ששמעתי קידוש, לא? לא, אז הוא לא אמר לו שלא. הוא אמר לו, תשמע, שמעת קידוש. אתה רואה כאילו את הפער הזה, בין לאן אנשים נפלו, ומה המציאות האמיתית שלהם. פעם היה איזה שיעור בתל אביב, בפלורנטין.
שיעור שהיה עד ארבע לפנות בוקר, אני אומר, סיפור שלם כל השיעור הזה. שכונה... אז יצאתי, הייתי עם שני חבר'ה, שני תלמידים, שהלכנו לאוטו, ארבע לפנות בוקר, כל הפאבים פתוחים, אתה יודע, ורעבה. אז אחד אומר לי, מה זה פה, סדום ועמורה? אמרתי, מה אתה מבלבל, איזה סדום ועמורה? זה צדיקים כולם וזה. אז הוא אומר לי, כן, בטח, איזה צדיקים, מה? תוך כדי זה יוצא מאחד הפאבים, בן אדם כזה עם מין בגד כזה, ככה כל הזרועות חשופות, שרירים כאלה, הכל קעקועים, תספור את מויקני כזה, מלא עגילים ו... תארים את הסיטואציה? אמרתי, אתה רוצה לראות? בוא תסתכל. אני ניגש שם, אני אומר לו, תגיד, אחי, איפה יש פה מניין להתפלל שחרית בבוקר? אז הוא כזה חושב שתייה, והוא אומר לי, תשמע, בשעה שבע יש פה בפינה, יש בית כנסת, יש שם מניין, אבל לא כדאי לך להתפלל שם, מתפללים מאוד מהר. בשמונה, יש שם מתפללים כמו שצריך בנחת. אמרתי להם, זה סדום ועמורה, זה צדיק. אם היה כזה אחד בסדום, לא היו מחריבים את סדום. נכון שהוא נראה כמו שהוא נראה, כי הוא חושב שזה מגניב. אבל זה הסתרה, הוא רק בהסתרה אחת. הוא לא בהסתרה שבתוך ההסתרה. אבל בכל אופן, גם להסתרה שבתוך ההסתרה, יש לה תכלית, כמו שברבנו בהמשך, שם נסתרים הסתרי תורה, אין מה לעשות. זה, גם אדם שהוא צולל למעמקי הים, להוציא מרגליות ואוצרות, הוא לא במצב נורמלי. הוא מחובר לחמצן, בקבל או עם בלונים, יש עליו לחץ אטמוספרי מאוד גדול. אני אף על המשל של עצמי, כן? אתם מבינים? אנחנו הצוללנים האלה, כן? הוא עלול לחטוף שיכרון מעמקים, הרעלת חנקן בשפה מדעית, כן? ולמות אפילו. כי זה לא פשוט לצלול לעומק כזה. אבל אם הוא יוצא משם בשלום, חביבי, הוא מוציא אוצרות שלא היו מעולם. פתאום הוא מגלה את רבנו. בתוך עומק הייאוש, פתאום הוא רואה איזה אוצר שאומר לו, הוא פותח את האוצר, כתוב, אין ייאוש בעולם כלל. ויש עניין שנתהפך הכל לטובה. והוא אומר, וואלה, היה שווה לצלול עד לפה בשביל להגיע לדבר הזה. להבין את זה באמת. טוב, עכשיו, אנחנו באמצע עוד ג' שם, איפה נתחיל? בואו נתחיל, הוא באמת גם בתוך ההסתרה שבתוך ההסתרה, זה אם התורה מתחילה, זה בצד ימין למטה, נכון? גם אצלכם בהוצאה שלכם, נכון? אז תעבירו דף בעמודה מצד ימין, יש בערך רבע עמודה מלמעלה, יש שורה שהיא מתחילה במילה בעצמה, בעצמה נסתרת כנל, ואחרי זה כתוב הוא באמת. זה מקום שאפשר להתחיל בו. יש לכם? תמצאו תוך כדי. הוא באמת גם בתוך ההסתרה שבתוך ההסתרה, גם שם מלובש השם יתברך, דהיינו אותיות התורה. כי בלעדיו אין חיות לשום דבר. אין עוד מלבדו הכל כולל הכל. הכל כולל הכל. רק שעל ידי ריבוי העבירות, הפך דברי אלוקים חיים לגמרי, עד שנפח אצלו מחוכמות התורה לפתיות. עד שאינו יודע כלל, אפילו זה בעצמו שנעשה לו כתר. אתם יכולים לראות שבכל מקום יש חוקים, יש קודים. כל מקום. אצל עבריינים יש קודים. אצל... בכל מקום. אתם תראו שיש אנשים שמתחלף אצלם, שלמשל לקטוף פרח שהוא מוגן על ידי החברה להגנת הטבע, זה אצלו עבירה מאוד חמורה, אבל לנסוע לטייל שם בשבת זה בסדר. אבל יש לו כאילו... לפעמים זה מוזר, כי הוא יכול לבוא אליך עם המערכת חוקים המובטות שנוצרה אצלו בעקבות העבירות שלו, ולהגיד לך, למה אתה... הוא לבוא אליך כאילו הצדיק, איך זה קורה? אתם מבינים מה שאני אומר? איך זה קורה? כי לפי החוקים שהוא המציא, הוא באמת יוצא, הוא יכול להיות שהוא צדיק לפי החוקים שהוא המציא. יש עבירות שאצלו התבטלו, והן כאילו לא נחשבות לעבירות, אז זה ממילא לא מוריד מרמת הצדיקות שלו זה שהוא עושה אותם, ויש מצוות שאצלו מוגדרות כמצוות מאוד מאוד חשובות, שאז ממילא הוא צדיק. אבל אין כלום, אין ריק, אין כזה דבר ריק. יש חוק שימור אנרגיה, גם באמונה. אתם יודעים, יש תורה שרבן אומר בחלק שני, שלעתיד לבוא, כשכל העולם יחזור לעבודת השם, אז הוא אומר, יהיה חילוק אצל הגויים. מי שהיה סתם
לא ידע מאמונה באל אחד, אז הוא יחזור לאמונה באל אחד. ומי שהיה עובד עבודה זרה בפועל, אומר רבנו, הוא יתגייר. הבנתם? כי זה חוק שימור אנרגיה. אם הוא היה פרווה בתור גוי, הוא יהיה פרווה גם בתור עובד השם. ואם הוא היה יותר דינמי, והיה כאילו באמת הלך ועבד והתפלל בכנסייה, או במסגד, או ב... לא יודע מה עוד יש, בבתי עבודה זרה, זה אומר שהוא בן אדם מתפלל. ברגע שהוא יבין שיש את השם, הוא יתפלל על השם. מבינים? פעם היה לי שיחה, סיפרתי לכם את זה, היה לי שיחה פה בצפת עם איזה גורו, שהגיע מהודו וזה, ושאל אותי כל מיני שאלות, וזה, ישבנו, דיברנו, היה יהודים, יהודי, בן אדם מאוד נחמד. ו... דיברנו אנגלית, כן. באיזשהו שלב הוא שאל אותי, מה זה? היה ארון קודש של הבית כנסת. אמרתי לו, זה ארון ששמים בו את התורה הזאת. הוא אומר, אמרתי, כל מה שדיברנו, זה מהתורה הזאת, וזה עוד כלום. עוד לא התחלנו לדבר כלום משם. כך אמרתי לו. אז הוא אומר לי, באמת? פתאום הוא קם, נעמד, השתחווה בפישוט ידיים ורגליים על הרצפה לפני ארון קודש. ככה השתחווה. זה היה מדהים. הוא אומר לי, מה, באמת, זה התורה? וואו, וואו, גורו. אחרי שהוא הלך, אמרו לי שיש לו אלפי, לא, מאות אלפי מאמינים בעולם. כתם כמה ספרים שנקראו במיליון יותר. כשהוא יצא, הוא אמר לי, מותר לי לתת לך חיבוק? וזה אמרתי, בטח. אז נתנו חיבוק, והיה איזה צלם, צילם. אז אמרתי, בשביל מה אתם צילם? אז אמר לי, אתה יודע איזה חידוש, הבן אדם הזה יש לו מלא מאמינים בעולם. יראו את התמונה הזאת, זה חתיכת חידוש. זה היה מדהים, היה איתו גם המספר 2 שלו, שהולך להיות הגורו אחריו. ואני מסתכל עליו, ואני רואה שהוא יהודי. נראה פרצוף של יהודי. אז כשיצאנו, אמרתי לו, תשמע, שמעת מה שדיברתי איתו? אז אמר לי, כן. אז אמרתי לו, כל זה, זה טוב להם, אבל לא לנו. כל הדברים הכלליים זה לכל בן אדם באשר הוא אדם. אבל לנו יש 613 מצוות עם פרטי פרטים, דקדוקי, דקדוקי דקדוקים. אז הוא אמר לי, למי אתה מתכוון כשאתה אומר לנו? אמרתי לו, ליהודים. אז הוא אומר לי, but I'm not Jewish. אני לא יהודי. אז אמרתי, כן, זה תספר למישהו אחר. אתה יהודי, הייתי מזהה אותך בין מיליון גויים. אז הוא התחיל לצחוק, הוא אומר לי, האמת שאני יהודי, אבל איך ראית? אמרתי, מה זה איך נראית? אתה נראה אחרת לגמרי. אז הוא אמר, ומה, לנו יש כאילו הרבה חוקים? אמרתי, המון, אתה צריך ללמוד. אמרתי, יכול להיות שמה שאתה לומד אצל הגורו, זה יכול להיות שזה דברים טובים. אני לא יודע מה אתה לומד, יכול להיות שאתה לומד דברים טובים, כאילו מדיטציה, נשימות נכונות, יוגה, כל דברים טובים, חשובים מאוד. אבל זה לא פותר אותך מלהניח תפילין. אחרי זה שארגן את הפגישה הזאת, אחרי זה הוא התקשר אליו, הוא אומר לי, תשמע, הם מאוד יפה ומאוד נהנו ש... הוא אומר לי, אבל מה עשית לתלמיד שלו שם? אמרתי לו, למה? הוא אומר, הוא יושב בשתיקה אחרי זה כל הדרך, לא זה הזמן. שיקפש מספר 2 חדש. אמרתי לו זה. אמרתי לו, סתם, הזכרתי לו שהוא יהודי, זה הכל. אבל אתה רואה ש... לא, אני סתם, למה נזכרתי בזה? כאילו, אמרתי על הגויים שאם בעם הוא אקטיבי, הוא מחפש, אז הוא יתגייר בפועל. כמו ההוא, שפתאום שמע דברים יפים, והוא הבין שזה מהתורה, אפשר להשתחווה על הרצפה מול התורה. אתם מבינים? אנחנו צריכים את הצדיקים, נראה בהמשך, שיודעים לגלות ההסתרה שבתוך ההסתרה. זה כל תיקון העולם. אנחנו לא צריכים צדיקים שצועקים גוואלד על ההסתרה. גוואלד, לאן הגענו? אנשים לא יודעים אפילו להניח, נכון, הם לא יודעים מה אתה עושה עם זה. מה אתה עושה עם זה? זה כתוב בתורה, זה לא חידוש לראות את זה. איך אתה מגלה את ההסתרה שבתוך ההסתרה? איך אתה מגלה לאנשים הכי כביכול רחוקים, שהם בכלל לא רחוקים, שהם מאוד קרובים? שזה לגלות ההסתרה שבתוך ההסתרה. אז בואו נראה. רק שהידי ריבוי עבורות הפך דברי אלוקים חיים לגמרי, עד שנהפך אצלו מחוכמות התורה לפתיות, עד שאינו יודע כלל אפילו זה בעצמו שנעשה לו כתר. שזה מבחינת הסתרה שבתוך ההסתרה. על כן, צריך לגלות ההסתרות הנ"ל. וזה על ידי שממשיך אריכות ימים לתוך המלכות, שהוא מבחינת דעת. ועל ידי זה הדעת יוכל להידע, שאפילו בתוך ההסתרה בעצמה, ואפילו בתוך ההסתרה שבתוך ההסתרה, גם שם מלובש השם נדבך, דהיינו התורה. כל העבודה שלך, תזכרו מה דיברנו, על המלכות באתקסיה, שאתה צריך לעזור לאלה שתחתיך. אתה לא יכול לעזור להם אם אתה לא יודע, אתה לא יכול להעביר לאף אחד אחר. זה, עכשיו תראו איזה יופי.
ומאחר שיודע שאפילו בתוך ההסתרות יש שם השם יתברך, מזה בעצמו נתגלים מההסתרות ונעשה מהם תורה. זה לא יאומן. עצם זה שהוא יודע, והוא אומר, אני יודע בוודאי שגם פה השם יתברך נסתר. מזה בעצמו זה מגלה את התורה שנמצאת, ואפילו מההסתרה שבתוך ההסתרה נעשה תורה. כי באמת גם שם מלובש השם יתברך. היינו תורה כנ"ל. רק מחמת שלא היו יודעים שהשם יתברך נסתר שם, זה בעצמו מבחינת ההסתרות. ותכף כשיודעים שהשם יתברך נסתר שם, על ידי זה בעצמו נתהפכה ההסתרה שבתוך ההסתרה ונעשה ממנה דעת, והוחזרה התורה שנסתר כאן לדעת, מאחר שיודע שהשם יתברך נסתר שם. וכיוון שנחזר ההסתרה שבתוך ההסתרה לדעת ונעשה ממנה תורה, אז התורה בעצמה מוכיחה אותם. אתה לא צריך לדעת אפילו איפה הם. כי הם נמצאים, איפה הם נמצאים? באיזשהו מקום. או בהסתרה שבתוך ההסתרה, לא איפה שהם נמצאים. אבל יש שם תורה. במקום שהם נמצאים יש תורה. רק שהתורה שם נסתרת. אבל אם אתה יודע ומאמין שאין עוד מלבדו, ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה נמצא שם השם יתברך, אז עצם ההסתכלות הזאת שלך, היא גורמת שהתורה שבמקום הזה מתחילה לצוף. ואז מה קורה? ואז התורה בעצמה מוכיחה אותם. מבחינת אורייתא מכריזת כמיהו, עד מתי פתאים תאהבו פתי? כי באמת התורה מכריזת וצועקת ומוכיחה תמיד, כמו שכתוב, בראש אומיות תקרא, עד מתי פתאים תאהבו פתי? רק שאינו שומע כל הקרוז של התורה מחמת ההסתרות. ומאחר שנתגלו ונחזרו ההסתרות, ונעשה מהם תורה על ידי הדעת כנ"ל, אז תכף כשנעשה מהם תורה, התורה בעצמה מוכיחה אותם. עד מתי פתאים תאהבו פתי? זה לא יאומן, כמה העולם הוא רוחני. אתם מבינים, עצם זה, לפעמים אנשים אומרים, לא, אני חזרתי בתשובה כי הבנתי שככה, לא הבנת כלום. יש צדיק שישב ולמד תורה עם הדעת העמוקה הזאת, שהוא מבין שהמשימה שלו, זה לפצח את ההסתרות ולפצח את ההסתרה שבתוך ההסתרה. הוא לא כאילו מזדעזע איזה גודל ההסתרה שהעולם הגיע, לא, זה לא מעניין אותו. הוא רק אומר, וואו, מדהים, יש פה בחינה של הסתרה, והסתרה שבתוך ההסתרה, בוא נראה איך אין עוד מלבדו, בוא נראה איך בכל מקום מוכתר ומוגש לשמי, בוא נראה איך בתוך המציאויות של בני אדם, שהם בעצם, כל דבר שהם עושים, זה בעצם זעקה. פעם הלכתי פה ברחוב, בסמטת בר יוחאי בשבת, ועבר לידי רכב בשבת, עם חלון פתוח. אני כמובן לא אומר כלום בסיטואציה כזאת, אבל בדיוק כשהוא עבר לידי, מאחורי היה חלון, ומישהו צעק מהחלון, שבס! הבנתם את הסיטואציה? הוא מסתובב, רואה אותי, כאילו אני צעקתי לו שבס. הבנתם את זה? מאחוריי. הוא היה, כאן המכונית, כאן אני הולך לצידה, וכאן חלון. וצעקו מהחלון. בכל אופן הוא מסתובב בחשב הזני, אז הוא אומר לי, כן, אני נוסע בשבת, אין לי שבת. ואני בתוך זה פתאום שומע אותו, כאילו אני שומע אותו אומר, זה היה מאוד מוזר להגיד, אין לי שבת, נכון? פתאום אני שומע אותו אומר, אין לי שבת. ופתאום אני מבין, אני שומע את הזעקה הפנימית הזאת של הנשמה, אין לי שבת. איך אתה נותן שזה יקרה שאין לי שבת? וממש כאילו זה כל כך נגע בי, כאילו ריגש אותי שאמרתי לו כזה בלב נשמע, אמרתי לו, אני ממש מבין את הצער שלך, אין לך שבת. השם יעזור שיהיה לך שבת. אני ראיתי מה זה, הוא היה באלם. הוא פתאום כאילו, הוא לא יודע מה, זה, התגובה האחרונה שהוא חשב שאני צעקתי לו שבס, והוא חשב שהוא אין לי שבת, אני אגיד לו, למה אתה נוסע פה, למה? אבל פתאום, ראיתי שזה ממש, כאילו, הוא המשיך לנסוע. אבל ראיתי, זה סתם נזכר, זה היה סיטואציה מפני הרבה שנים, אבל אני זוכר את הצעקה הזאת, שפתאום אתה יכול להבין את הצעקה אחרת, אתה יכול להבין שכל ההתפרעות, זה לא כי מישהו רוצה להתפרע. כל ההפקרות, זה לא, זה מין, זה כמו שילד קטן, אתם מכירים שפעמים ילד קטן, הוא מתנהג בצורה, הוא מתפרע, כי הוא רוצה שיסמנו לו את הגבולות גזרה שלו. הוא רוצה שיגידו לו מה עושים, מה לא עושים. והרבה פעמים, וזה בעצמו, זה שאנחנו בלי החוקים של השם, אנחנו לא מרגישים טוב, זה קידוש השם מאוד גדול.
זה מראה כמה עם ישראל הם קדושים, כמה הם צריכים שבת, כמה הם צריכים תפילין, כמה הם צריכים מצוות, חגים, פסח. נכון שהצלחנו להפוך את פסח לחג של עצבים, אבל פסח, חג חירות, קבלת תורה, שבתות, חגים, כמה אנחנו צריכים את זה? אנחנו ממש צריכים את זה. אז זה בעצמו קידוש השם לפעמים, כשאתה רואה בן אדם שהוא מתנהג בלי תורה, מה זה גורם? גורם לו מצוקה, זה קידוש השם, אבל בהסתרה שבתוך ההסתרה. היו צדיקים שממש עסקו בדבר הזה, רב לוי יצחק מברדיצ'וב, שכל בן אדם שהוא לא עושה, לא משנה מה עושה, הוא כאילו פירש את זה לטובה. זה לא כי זה היה איזה מין משחק כזה, צחוקים. לא, הוא ממש הבין שזה מה שהשם רוצה לדבר. יש פה יהודי קדוש, אז אם הוא עושה, אם הוא מתנהג בצורה מסוימת, יש בזה איזושהי סיבה. צריך להבין מאיפה זה משתלשל, ולגלות חזרה. מבינים? הרבה פעמים טוב, שאנשים אומרים לך בפה מלא, כי נגיד מתנהגים בצורה לא צנועה. אז הוא אומר לך, מה זה לא צנוע? כל הבעיה זה, כל החוקים האלה של הצניעות, זה עושה... ואתה מבין שבעצם מה הוא רוצה? הוא רוצה באמת להיות נטול תאוות, הוא רוצה להיות באמת נשמה. הוא אומר לך, מה ההבדל גבר אישה? כולנו בני אדם. אתה צודק. זה דבר קדוש, זה באמת נכון. באמת בגן עדן, במצב המתוקן, באמת אדם וחווה חיו בלי שום בושה, ולא, וממקום מאוד מאוד קדוש, ממקום נקי לגמרי. אז זה מקום לשאוף אליו, זה מקום שראוי לשאוף אליו. רק הדרך שאתה הולך בה היא לא תוביל לשם. אתה מבין את ההבדל בין אם אתה חושב שאנשים מחפשים לעשות רע, לבין אם אתה מבין שאנשים מחפשים לעשות טוב, רק יש להם טעויות בדרך. זה מציאות אחרת לגמרי. אבל כאן רבן אומר, זה אפילו ברוחניות. על זה שאתה לומד לשבור את ההסתרות, ולהאמין יותר ויותר בשם בך, ויותר ויותר להתרחק מהתורה, התורה החיצונית הזאת. המבדילה, מה זה סתרי תורה? אנחנו יודעים, סתרי תורה זה הזוהר, זה כתבי הארי. אבל זה עוד הרבה יותר עמוק מזה. לא בתוכן, אלא ברעיון. סתרי תורה זה באמת להאמין שהתורה זה לא רק, לא רק החוקים של התורה. זה שבסתר אין שום דבר חוץ מתורה. בפנימיות, בגלל זה גם הזוהר יכול לבוא ולגלות לך שבכל משנה מסתתר גם סוד. שבכל פסוק, בא רבי שמעון, בגלל לך שבמילה בראשית, מסתתרים 70 פירושים. ורבן אומר שאפשר לעשות תיקוני זוהר של 70 פירושים על כל מילה בתורה. זה הרעיון של הפנימיות, זה התבוננות אחרת, זה להבין שזה לא כתוב, לא יודע מה, בראשית ברא אלוקים וסיפור ילדותי. לא, זה דבר עמוק, וגם בעולם, אל תחשוב שיש משהו שטחי. אם אתה חושב שמשהו שטחי, זה אומר שאתה בן אדם שטחי. בן אדם פנימי, הוא כאילו מכבד כל תנועה שכל. לא יודע אם אני מצליח להעביר לכם את מה שאני זה, כן? מצליח? טוב. יש את זה בסיפורי מעשיות, במעשה מבין מלך ובין שפחה שנתחלפו, שהם הגיעו שם ליער, ואז הם שומעים את שאגת החיות, והם ממש מפחדים. ואז הם מתחילים להקשיב, והם שומעים שזה ניגון. ואז הם שומעים שזה ניגון נפלא. ואז הם מקשיבים יותר טוב, ושומעים שזה ניגון נפלא מאוד. שכל ההנאות של העולם הזה בטלות ומבוטלות כלפי ההנאה של הניגון הזה. ואז מגיע האדם היער שהוא הביא אותם לשם. והם שואלים אותו מה זה, אז הוא אומר להם, זה ניגון שהחיות כותבות לכבוד הלבנה. ואז הוא אומר, עכשיו שהם שמעו שזה, רשמית שזה ניגון, הקשיבו עוד יותר טוב ושמעו עוד יותר כמה הניגון נפלא. אז אני חושב, אחד הפירושים זה שיש כל מיני כוחות שפועלים, כל מיני מיני חיות. חיות זה כן, סוגים של חיות. ויש שאתה נבהל מכל סוגי החיות, זה מאיים עליך, וזה נשמע כמו שאגות מפחידות. ויש שאתה פתאום שומע, לא, זה הכל דברים קדושים. צריך הכל, כמו שבסוף בכיסא, מי שזוכר את המעשה, הוא הזיז את האריה לפה. כל חיה צריך לבוא, וגם את השולחן, ואת המיטה, ואת המנורה, הכל צריך לסדר בסדר. אבל הלב של היהדות, זה לא לשלול את העולם ולשלול את סוגי החיות שיש בעולם. ולא לחשוב שאנשים הם רעים מטבעם ושהכל גרוע ושהעולם יצא משליטה ויש איזה סיטרה אחרא שהיא... זה נצרות הכל, זה השפעות של הנצרות. הצדיקים האמיתיים הם מלמדים אותנו שאפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה גם שם נסתר השם יתברך. ההסתרה שבתוך ההסתרה זה כולל את המקומות הכי רחוקים, רק באמת צריך...
הרי מה הוא אומר? זה הופך לפתיות, זה הופך לדברים, לפעולות מאוד מקולקלות. לא אמורים בגלל זה לחשוב שהפעולות הן בסדר. אבל הפנימיות היא תמיד השם יתברך. בסדר? פלא גדול. וזה שכתוב, פיה פתחה בחוכמה, שעל ידי החוכמה והדעת הנעל, על ידי זה מגלים מההסתרות ועושים מהם תורה כנעל. על ידי זה פיה פתחה, היינו הוראה איתה מכרזת כמה היו, התורה מכריזה לפניהם, שהתורה בעצמה פותחת פיה ומוכיחה אותם כנעל, נמצא שעל ידי עסק התורה, שעל ידה ממשיכים עריכות ימים לתוך המלכות, על ידה ממשיכים חיות לתוך הימים והמידות כנעל, ועל ידי זה זוכים לדעת, ועל ידי זה יכולים להוכיח אפילו את הרחוקים מאוד מהשם בך, מבחינת הסתרה שבתוך ההסתרה, כי אתה לא צריך, אתה לא, הרי מה הייתה הקושיה? הוא לא יודע מה שהם צריכים, נכון? איך אפשר לו לזה להוכיח? כי אינו יודע מה שצריך להם, וגם אינם אצלו להוכיח אותם. שני הקושיות מתורצות. אתה לא צריך לדעת מה הם, אתה צריך פשוט לגלות, להאמין ולדעת שהשם בך נמצא גם בהסתרה שבתוך ההסתרה, אפילו במקום הכי רחוק שהבנם הזה נמצא, ואז התורה בעצמה מתעסקת איתו. איך זה יקרה? אז יש, אבל שם כתוב, חז"ל אומרים שבכל יום בת קול יוצאת מהר חורב, ואומרת שובו בנים שובבים, יש בת קול אחרת שאומרת, אוי להם לבריאות מעלבונה של תורה. מכירים? אז הבעל שם טוב פעם אמר, מה זה עוזר שיוצאת בת קול מהר חורב כשאף אחד לא שומע אותה? והתירוץ, הוא אמר, שומעים אותה. הוא אמר, כל מי שיש לו יראו תשובה, כי הוא שמע פתאום את הבת קול הזאת. אז שוב פעם, התורה היא אומרת כל הזמן, עד מתי פתאים תאהבו פתי. עכשיו, האדם שהוא בתוך ההסתרה שבתוך ההסתרה, הוא פשוט לא שומע, הוא כאילו לא שומע את זה, כי הוא לא יודע מה, יכול להיות שהוא שומע את זה בצורה מעוותת, וזה מה שגורם לו ללכת לכל מיני מקומות לא טובים. אבל כשזה שמעליו, שמישהו עשר אלף שלו, עשר מאות וכו', זוכה ללמוד תורה באופן כזה של אמונה שלמה, שיש סודות של התורה ויש סודות של הבריאה, ושהשם בך נמצא בכל מקום, אז הבן אדם בעצמו פתאום ישמע. פתאום, דבר שהיה נראה לו מאוד חיינני ומאוד כיפי, פתאום לא כיף לו בזה. למה? כי הוא לא יודע, אבל התורה לחשה לו באוזן, אמרה לו, תגיד, עד מתי תאהב פתי, עד מתי תאהב את הטמטום הזה? אתה לא מבין שזה לא זה, מה, אתה ילד קטן, עד מתי תמשיך לרצות את הדבר הזה שבכלל לא מה שאתה רוצה? פתאום הוא מרגיש ריקנות, פתאום הוא רוצה, הוא מרגיש חסר לו משהו. למה דברים שלפני זה הוא לא הרגיש שהם חסרים פתאום? כי הוא התחיל לשמוע את כל הקריאה של התורה. אני מחדד את זה כי זה מאוד קריטי לנו להבין כמה צריך להתחבר לצדיקים האלו שמגלים את הדעת הזאת. את הדעת הזאת שלא נבהלת ולא מחלקת את העולם לדתיים וחילונים. אפילו לא יהודים וגויים. אנחנו מודעים מאוד להבדל בין עם ישראל לשאר העמים. אבל זה לא שאנחנו זה השם בך והם זה הסטרחה. כאילו יש פה איזו תחרות בין שתי קבוצות כדורגל. אין את הקבוצה השנייה. אין סטרחה. אתם מבינים? עד לא ידע בן ארוע, מן לברוך מרדכי, כן? תראו איזה יופי עכשיו. זה פירוש. זה בעצמו גילוי של הסתרה נפלא, הפירוש הזה שרבנו מפרש קטע מגילה. וזה פירוש, ובכל יום והיום מרדכי מתהלך לפני חצר בית אנשים וכולי. מרדכי, זה בחינת המלכות כנל. ובכל יום והיום, רבנו אומר שמרדכי זה המנהיג מור דרור. זה שהמרות אצלו חופשית, הוא משחרר. כל ההנהגה שלו היא רק בשביל לעזור למי שתחתיו. הוא לא לוקח את המלוכה להנעתו ולצורכו. עכשיו, בכל יום ויום, זה בחינת התורה, שהאדם ממשיך עם החיות לימים והמידות. נכון, למעלה רבן אמר, מידת ימי מי. אז כל יום ויום, בכל בחינה של צמצום, מרדכי מתהלך לפני חצר בית אנשים. חצר בית, זה בחינת חיצוניות ופנימיות. חצר, זה חיצוניות, בית, זה פנימיות. היינו מחשבות ודיבורים. מחשבות זה פנימיות, דיבורים, זה מה שיצא החוצה. שבכולם נסתר השם בך שם. אף המחשבות והדיבורים של הרחוקים מהשם יתברך. בדיוק הבן שלי אמר דבר יפה, הבן שלי הגדול. הוא אמר שלפעמים אתה כל כך ממהר לגנות משהו שנראה לך לא דתי,
שאתה לא שם לב שבעצם אתה והוא רוצים את אותו דבר. הוא סיפר שהוא היה באיזה מקום, והיה שם איזה מישהו חילוני, אבל עם כזה ראש, כן. אז הם דיברו על חלום, מה היית רוצה כאילו? מה נראה לך האידאל? מה? אז הוא בדרך חילוני אמר, אתה יודע מה הייתי רוצה? להיות, שנהיה כולנו באיזה מקום מהמם בטבע, מה יפה בתכלית היופי, כל אחד עם שתי בחורות יפות מאיתו, וזהו. אז הבן שלי אמר לי שהוא חשב, הרי ישר, כאילו, אתה יודע, שתי בחורות, אז נשמע כזה כבר, אתה יודע, הנה פגם הברית, הנה בן אדם ש... לא, עשת הכל, בוא, התחלת טוב, מטבע, מה צריך את זה? כאילו, כן, נכון? ואז הוא אמר שהוא חשב על זה, אבל כאילו, לפי הצורת חשיבה הזאת, הוא אמר, בוא נחשוב רגע, ואומר פתאום, זה עיקה בו, שהרי למה קין הרג את הבל? אתם זוכרים? כי נולדה איתו תאומה יתרה, כל אחד נולד עם אשתו כאילו, כן? אז הוא אמר, מה זה תאומה? זאת אומרת, שהתוכנית האלוקית בשביל הבל, הייתה להיות במקום מקסים שקוראים לו גן עדן, שהכל שלה ויפה, עם שתי בחורות. אתם מבינים בעצם? הוא לא אמר משהו שהוא כאילו לא... זה מאוד, מאוד קל להיבהל מכל דבר, אתם מבינים? כל ה... למה לא להיבהל? למה כן להיבהל? מה, זה אסור? מה אסור? אסור בצורה של איסור. נכון. בצורה שזה לא מותר. אבל זה, בשורש זה לא אסור בכלל. אם... מה, איפה האיסור פה? אתם יודעים, אני אתן לכם דוגמה אחרת שיהיה לכם יותר קל להתמודד איתה. טוב, אולי במחשבה זה לא סבבה, בדיבור זה כאילו... לא, גם במחשבה. גם במחשבה. לא, הפוך. אם תלך לפנימיות המחשבה שלו, יכול להיות שהוא באמת רוצה דבר קדוש, הוא רוצה... המפלגה הקומוניסטית, שהקומוניזם הפיל כל כך מיליונים, גרם למוות של מאות מיליונים, ועשה מיליונים אומללים, ונלחם בדעת וזה. אבל מה הרעיון של קומוניזם? שכל אחד נותן כמה שהוא יכול ולוקח כמה שהוא צריך? יאללה, לא עושים את זה. נכון. אבל יש לנו בעיה עם הרעיון הזה. רעיון מאוד יפה. או כל רעיון אחר של כאילו, כן? שותפות בנטל. יש לנו בעיה עם שותפות בנטל? זה ערך קדוש מאוד. לשים כתף ואהבת לך כמוך, זה דברים שאנחנו נושמים וחיים אותם. למצוא אותם, את ה... להבין מה התורה שנסתרת בכל מקום. טוב, חצר בית אנשים, אז אמרנו, מה זה חצר בית אנשים? אומר רבנו, מלשון שנשו וקפצו ממקומו של עולם. כן, כמו גיד הנשה. שנתרחקו מהשם נדבך. ויש שכבר היו קצת אצל השם יתברך, אך שכבר שכחו אותו יתברך, וזה אנשים לשון שכחה, כמו שכתוב, כי נשני אלוקים, תהום הנשייה, מלשון שכחה, שכבר שכחו את השם יתברך, ויש שגם אתה זוכרים את השם יתברך, אך שנשתה גבורתם, ואין לאל ידם להתגבר על יצרם, ובשביל זה נקראים בשם נשים, מחמת שלושת הבחינות הנ"ל, בחינת שנשו וקפצו, ויש שם בחינת שכחה, ויש שם בחינת נשתה גבורתם. ועל ידי כל זה הם רחוקים מהשם יתברך, והשם יתברך נסתר מהם בבחינת ההסתרות הנעל. שימו לב, למעלה רבנו כאילו דיבר על שתי מדרגות של הסתרה. מדרגה הראשונה, שנסתר ממנו השם יתברך, אבל הוא עוד זוכר את השם, הוא יודע שיש את השם יתברך, אבל הוא נסתר ממנו, וההסתרה שבתוך ההסתרה. כאן הוא מדבר על שלוש בחינות, נכון? לכאורה, הבחינה הראשונה שהוא מדבר, מלשון נשייה, שנשו וקפצו ממקומו של עולם, זה נראה, מה? הסתרה שבתוך ההסתרה, נכון? לא יודעים בכלל ש... שיש את השם בך. ויש כאלה שגם עכשיו זוכרים את השם בך, שנשתה גבורתה, לא, סליחה. ויש שכבר היו קצת אצל השם בך, אך שכבר שכחו אותו יתברך. בסדר? לשון שכחה. זה נראה כמו הסתרה אחת. בסדר? ואז הוא מכניס עוד בחינה, ש... ויש כאלה שהם נשתה גבורתם, היו לנשים. חורה הבחינה שהוא לא דיבר עליה קודם. אבל באמת, זה דבר שצריך לדעת אותו. הרי איך הוא אמר, איך נכנסים להסתרה ולהסתרה שבתוך ההסתרה? על ידי עבר ושנה, שאז נעשה לו כתר, נכון? אז כדי להתחיל להיות בבחינה של עבר ושנה, אתה צריך לשכוח מהכוח שלך. אתה חייב לעבור בתחנה הראשונה הזאת של נשתה גבורתם,
היו לנשים. אין לי כוח. אין לי כוח, ואז הוא עבר את העבירה פעם ראשונה. למה? כי באמת, בהתחלת הליקוטי מוהר"ן, יש שיר שרבנו אמר, חזק ונתחזק, ואל תהיה כפיל הגדול וכגמל, אפילו כשמושכהו בחותמו העכבר, לא יבעט בו. וכל זה מחמת שטות, שאין יודע מכוחו. אבל נפשי הפיקחת והחזקה. רבנו בא ואומר, תמיד אנחנו כאילו מדמיינים את היצר, כאילו דבר מאוד עוצמתי. הוא אומר, זה נראה לך עוצמתי? זה עוצמתי כמו עכבר ליד פיל. אתה הפיל, וזה עכבר. רק יש בחינה כזאת שאדם נשתה גבורתו, והוא נדמה לו שהוא חלש. עכשיו, איך באמת בן אדם מגיע למצב הזה? להסתרה, זה כאילו כמו הסתרה הראשונה, שהוא לא יודע מעצמו. אז זה באמת יכול להיות לפעמים מזה שאין לו חיות. הרי איך רבנו אמר, איך ממשיכים דעת, איך ממשיכים חיות, קוראים לחי החיים. איך קוראים לחי החיים? על ידי התורה. התורה יש לה כוח לתת לבנם כוחות. וזה רואים, בנם יכול לראות את זה בחוש, שכשהוא לומד תורה, יש לו כוח להתגבר על העצר. אין, לא לומד תורה, הוא פתאום נהיה כזה, נהיה רחרוכי. בסדר? עכשיו, את הצדיק, מורדכי, הוא מתהלך לפני חצר בית אנשים. כולנו שנפלנו לכל הבחינות האלה, הוא מתעסק עם הגברים הנשיים האלו. כל שכן עם הנשים, כן? ומורדכי, היינו בחינת המלכות, הוא יכול להוכיח ולהזהיר אותם על ידי עסק התורה, שהוא בחינת ימים ומידות, שעל ידי זה זוכים לדעת, שעל ידי הדעת הזה מגלים ההסתרה שבתוך ההסתרה ועושים מן התורה כנעל. ואז היו ראית המחזת כמה היו. אז תראו איזה יופי. ובכל יום ויום, זה בתוך כל הצמצומים יום ויום, מורדכי זה הצדיק, מתהלך לפני חצר בית אנשים, לפני המחשבות ודיבורים של כל הנשים, שבעצם דור שלם נקראים נשים. כן? את כולנו המלך החשברוש לקח לחצר בית אנשים. כל אחד בבחינה שלו. וזהו לדעת את שלום אסתר. תראו איזה יופי. שעל ידי זה עושה דעת מההסתרה שבתוך ההסתרה, שהיא בחינת אסתר, בחינת אסתר אסתיר. וזהו מה יעשה בה. מעניין שהוא לא הסביר את המילה שלום אסתר. לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה. אז קודם כל בוא נראה. להפוך לדעת את אסתר, את ההסתרה. ומה יעשה בה שעושה מההסתרה בחינת מה? היינו תורה, כמו שכתוב, מה העדות וכו'. הביא למעלה רבנו של התורה, היא נקראת מה. על שם מה העדות והחוקים והמשפטים. כי מזה בעצמו שיודע שגם בתוך ההסתרה שבתוך ההסתרה יש שם השם יתברך, מזה בעצמו נעשה דעת, דהיינו תורה. ואזי הוריית המחסת כמה היו, וזה בעצמו בחינת התוכחה שמוטל להזהיר ולהוכיח כנל. כי היא גורם על ידי הדעת שהתורה תוכיח אותם כנל. בגלל זה הרבה פעמים כשאתה מתקרב לצדיק, אפילו דרך ספרים, אתה מרגיש תוכחה, אתה מרגיש כאילו פתאום כאילו קול פנימי שקורא לך לחזור בתשובה. מי זה הקול הזה? זה התורה שהתגלתה על ידי הדברים של הצדיק הזה, או על ידי המעשים שלו, על ידי עצם מה שהוא עיר בעולם. זה מגלה את התורה שנמצאת במקום שלך, והתורה מתחילה לדבר איתך. זה דבר מדהים. לא, כי הרבה פעמים אני חושב שכדי לעזור למי שתחתיו כביכול, הוא צריך לדעת ברוח הקודש מה עובר עליו. זה לא קשור לזה, זה לא... רק תסיר את החסימה שיש לך בראש, שחושבת שהוא נמצא במקום שאין בו את השם יתברך. ואז אתה כאילו לא יודע איך לגשת. יש תורה שמה, רק תאמין בזה. ותלמד את התורה שלך באופן כזה של התחברות, הצדיקים שמגלים את ההסתרה. משפיע עליו, כן. הוא פתאום שומע, התורה מדברת איתו. ואז היא יודעת לדבר עם כל אחד בדיוק כמו שהוא צריך לשמוע. אין מצב שיקרה מזה קלקול, אתה מבין? אבל איך בן אדם יכול בעצם להרגיש של התורה שבתוכו? גם אם אתה בסיטואציות שהוא לא רגיל. הקול הזה שאומר לו לא, הקול הזה שלוחש לו ואומר לו עד מתי פתאים תאהב ופתי. הקול הזה שבתוך סיטואציה שהיא לא תורנית, אומר לך, זה לא מתאים. התורה כל הזמן לוחשת. דיברנו על זה בשיעור שעבר, נדמה לי, שרואים שבאדם שהוא צעיר,
באופן טבעי הוא לא עובר על, על, על דברים חמים. אפילו אתה רואה שילדים כולם צנועים, ברמה מסוימת, כן, כאילו... ויש תורה שאומרת להם, גם לגנוב, בן אדם, לגנוב פעם ראשונה, בן אדם לא, זה קשה מאוד. למה? כי יש תורה שאומרת לו את זה. אל תעשה את זה. אז פתאום התורה חוזרת ומתעוררת. הוא הגיע למקום שהוא חושב שכבר יש שם תורה, כי הוא עבר ושנה, אז התורה נהייתה מוסתרת. אבל זה לא שאין שם תורה, היא פשוט נסתרת. הוא עדיין חי לפי איזה שהם ערכים, רק מעוותים. אבל פתאום יש צדיק, יש, אפילו לא רק צדיק, שבן אדם, מישהו שהוא מקבל ממנו, ברוחניות, זוכה להבין ש, שיש תורה בכל מקום, פתאום התורה ששם היא מתגלה, ומתחילה לדבר איתו. ועל ידי התוכחה הזאת, הוא ממשיך אריכות ימים לתוך המלכות, שלא תהיה בחינת הרבנות מקברת בעליה, שזהו כשאין מוכיח את האנשים שיש לו ממשלה עליהם. אבל על ידי עסק התורה הנעל, שעל ידי זה ממשיך חיים ואריכות ימים מבחינת דעת, עד אשר הורה איתה מכרזת כמה הוא מוכיחה אותם, נמצא שיוצא ידי תוכחה. אזי אין הרבנות והמלכות מזקת לו כנעל. כי ממשיך אריכות ימים לתוך המלכות על ידי התוכחה, נמצא שעל ידי אריכות ימים שהוא בחינת דעת, שממשיכים על ידי התורה, על ידי זה בעצמו ממשיכים אריכות ימים הנעל לתוך המלכות. פילי, פילי, פילי פלאון. מה אתם אומרים על המילה שלום? לדעת את שלום אסתר. הרבה אומר, להפוך את אסתר, את ההסתרה, להפוך אותה לדעת. אז אני חושב שהרי מה פשט הפשוט לדעת את שלום אסתר? לדעת מה שלומה. מרגישה. איך, מה, נכון? יכול להיות שבאמת זה כאילו ה... הרי אתה, אתה, הרי אתה, אתה חפץ בטוב, של אלו שאת אחראי עליהם, נכון? אז יש את הצדיק מרדכי, שהוא בעצם מאוד מעניין אותו, מה שלום כולם? איך להביא אותם למצב של שלום, איך להביא אותם למצב של חיים יותר טובים, יותר נכונים, יותר מדויקים? זה מחבט, זה מגרד, זה על השלום. נכון, נכון. שזה משודת, שזה משודת לרשת הקושיות. כן, כן. עכשיו בוא נראה, מה השעה עכשיו? 23. טוב, מאוחר כבר. אבל הוא רק עוד קטע אחד קטן ד', כי אמרתי עליו קודם, ובאמת ההמשך זה נפלא, כי ההמשך זה כבר יהיה לנו קצת הכנה לפסח. 30 יום לפני החג. זה מצחיק, כי בעצם כל התורה הזאת היא כאילו בעיקר מדברת על שבועות. אבל רבנו מביא שמצה שהוציאו ממצרים, הוגה שהוציאו ממצרים, תאמו על המצות, עד עכשיו זה יצא על פורים, תורה שהיא על שבועות. דיברנו עד עכשיו, זה היה כאילו בעניין של פורים, עוד יש לנו בעניין של פורים, ובהמשך זה כאילו עובר ככה לפסח, יהיה לנו גם מחנה קצת לפסח. אומר רבנו ודע, שהתורה המלובש תוך ההסתרה שבתוך ההסתרה, היא תורה גבוהה דייקה. היינו סתרי תורה. כי היא מחמת שהיא צריכה להתלבש במקומות נמוכים כאלו. היינו אצל אלו שעברו הרבה עד שנסתר מהם בהסתרה שבתוך ההסתרה. על כן חשב השם יתברך מחשבות לבלי להלביש שם פשטי תורה. לבל יוכלו הקליפות לנוק משם הרבה, ויהיה פגם גדול מאוד. על כן הוא מסתיר ומלביש שם תורה גבוהה דייקה, סתרי תורה שהיא תורת השם בעצמה. כדי שלא יוכלו הקליפות לנוק משם הרבה, בבחינת ועברתי בארץ מצרים, פרופו פסח, אני ולא מלאך, אני ולא השליח, אני השם, ולא אחר. כי בארץ מצרים, ששם מקום הקליפות מאוד, על כן שם דייקה מלובש ומוסתר השם יתברך בעצמו. היינו תורת השם ממש, סתרי תורה. על כן דייקה מההסתרה שבתוך ההסתרה, כשחוזר ומהפכה לדעת, נעשה ממנה דייקה תורת השם ממש, כי שם נסתר תורת השם סתרי תורה. זה מה שאמרתי לכם קודם. זה הרי אף לב אפלה. הכל בהשגחה. הירידה הזאת היא להסתרה, שבתוך ההסתרה זה הכל במטרה לגלות את תורת השם ממש. היה הרבה דורות שידעו ש"ס הרבה יותר טוב מאיתנו, ידעו שולחן ערוך יותר טוב מאיתנו. ומצד שני, אתה רואה אותם כאילו בדברים אמוניים, אתה רואה ראשוני, מתקופות הגאונים, דנים, איך עובדת ההשגחה בכלל? האם ההשגחה היא פרטית על כל מקרה, על מין הצפרדעים באופן כללי או על כל צפרדעה? כל מיני שם, היום כל יהודי חוטף מכה בראש, הוא אומר כפרת עוונות. זה ברור, זה בהשגחה פרטית מדוקדקת, נכון? ועוד הרבה דברים שהם כאילו פתאום צפים,
כמו שאמרנו, רצונות חזקים. תורת השם ממש, מין תורה, התורה הזאת של, של הדעת שאין עוד מלבדו, זה בעצמו, זה סוד. הבן אומר בתורה י"ב, איה הסלע עולה, הוא אומר שאיך הקדוש ברוך הוא מחיה את כל המקומות הרחוקים, במקומות שנראה כאילו שאין, אין, שאין שם את השם יתברך. הסוד הזה זה המאמר הסתום, זה בראשית. נכון, כתוב בעשרה מאמרות נברא העולם. אז בכל המאמרות כתוב, ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. אנחנו רואים פה שזו אמירה שהשם יתברך. אבל הגמרא אומר, הגמרות שיש תשעה מאמרות. אז הזוהר הקדוש אומר, בראשית נמי מאמר. המילה בראשית זה גם מאמר. היי, לא כתוב שם, ויאמר אלוקים יהי בראשית. לא. זה עוד לפני האמירה, זה ברגע, הבריאה של ראשית, של איזה ראשית של משהו, דווקא באופן שלא כתוב שם ויאמר אלוקים, אלא רק יש איזו התחלה. זה מה שמאפשר, מזה משתלשל כל המאמרות האחרים, ולא רק זה. הדבר הזה הוא מאפשר את כל המציאות, את כל המציאות של העולם, גם עם המקומות שנראים, שהם ההפך, שעליהם נאמר, וכבודי לאחר לא אתן. אין שם התגלות כבודו. ואף על פי כן, והרבה אומרים שאסור לערער בזה, אבל צריך לדעת את זה. הם מקבלים חיות מהמאמר הסתום בראשית. לכן הרבה אומר, יש סוד, שאם נפלת לאן שנפלת, על ההסתרה שבתוך ההסתרה, לפי התורה. אם אתה תתחזק שמה, ותצעק, איה, איפה אתה השם? אני יודע שאתה פה. מה שיתגלה לך שמה, זה הסודות הכי עמוקים שיש. יתגלה לך שאין עוד מלבדו, באמת. באמת, כי אתה, כי אם אתה תזכה, השם ברוך יאיר לך שמה, ואתה תזכה לדעת מה שאנשים הרבה יותר תורניים ממך לא ידעו. כי הם ידעו שיש את הבית מדרש, ויש את העולם שבחוץ. עולם התורה ועולם החול. ואתה תגלה, אתה יכול לגלות שאין עוד מלבדו, באמת, באמת. אפילו בלשונות האקום, אפילו במקומות הכי רחוקים. הרבה מביא בתורה ארץ שזה הסוד שחזל אומרים, מאיפה אנחנו עומדים את הסוד של ארבע בתים בתפילין? תת בקטפי שתיים, פת באפריקי שתיים. במקום שקוראים לו קטפי, הם אומרים את המילה שתיים, תת. ובאפריקה, למילה שתיים קוראים פת. אז תת פת, מכאן לומדים את הארבע בתים בתפילין. זה חזל אומרים. מה זה? זה תפילין של ראש, נכון? זה המוחין. במוחין השלמים, גם אפריקי וגם קטפי, השפות המשונות שקוראים פאט, טאט, גם זה. זה בתורה. זה בתורה ושם מרומז ארבע בתים, ארבע סוגי מוחין שלה, שמרומזים בארבע בתים של התפילין. לא, הדברים עמוקים. אז נכון שאנחנו לא כל כך יודעים סתרי תורה, אבל יש לנו אמונה בסתרי תורה. בזה אנחנו ראוי לנו לשמוח מאוד מאוד. כי יש אנשים שכאילו הם חושבים שהם אנשי תורה, אבל הם יש להם כל מיני חקרנות בעניין של פנימיות התורה. מאיפה זה בא, ולמה זה בא, ואיך. זה אנשים מסכנים. זה אנשים שחיים בהסתרה שבתוך ההסתרה הכי קשה שיש. אצל היהודים התמימים, אצל המרוקאים, איך קוראים לחנוכת הבית? לא מכירים? איך קוראים אצל המרוקאים לחנוכת הבית? זוהר. למה? אה? לא, כי אתה לא נכנס לבית חדש אם אין שם זוהר. וקוראים קצת זוהר. אז כולם יודעים את כל... לא, אבל יש אמונה חזקה בפנימיות. ואם אני לא יודע, רבי שמעון יודע. ואם אני לא יודע, הרי הקדוש יודע. הרי הקדוש מגילה לנו את הסודות התורה הכי עמוקים. דיברנו על זה בפרשיות הכי משונות. ברשימה של המלאכים אשר מלכו באדום, תרום מלך, מלוך מלך בישראל. מה, מי צריך לדעת איזה מלאכים מלכו באדום? וכמו שתגיד, בוא נתן לך את הרשימה עכשיו, ג'ורג' בוש, ג'ימי קרטר, רונלד רייגן, מה אכפת לי מהם, שיחרו לביידן. לא, הרי כזה שאומר, זה פה כל הסוד של בריאת העולמות. יש פה סודות, הכל זה תורה. אין פה משהו שהוא לא תורה. פעם רב לוי יצחק מברדיצ'וב הלך לפנות בוקר באלול לבית כנסת, ופתאום ירד גשם. והם נכנסו מתחת לאיזה סככה, וזה היה בדיוק מי, היה איזה מרתף שם, והוא והשמה שלו ראו שם חבורה של שודדים.
מחלקים את השלל. כל אחד אמר, אני גנבתי שמה, והנה זה מה שזה, והאומר, אני גנבתי שמה, והנה. אז רב לב יצחק ברדיצ'ו אומר, השמה שלו אומר, תראה גיבל, איך הם מפרטים כל אחד את האבונות שלו, ואנחנו מסתירים. כל אחד אמר, אני גנבתי ממקום פלוני, וגנבתי ככה וככה. הוא הסתכל על זה כווידוי כזה. הוא אומר, תראה איך הם מתוודים על המ... ואנחנו, כל אחד משחק אותה צדה, כאילו הוא לא עשה כלום. צריכים לפתוח את הדברים, גנבתי, אשמנו, בגדנו, גזלנו. השם יעזור שנזכה. גם אנחנו ללמוד תורה במוחין האלה. לדעת שיש פנימיות לתורה ויש פנימיות לחיים. לא להיבעל משום דבר. לא להיות היסטרי. לפעמים אתה נתקל באיזה סוג חיות שאתה לא... אין לך כלים אליו וזה מאוד קל להיכנס למגננה הזאת של להגדיר את הסוג חיות הזה כסטרחה. זה גבעל, זה משהו מכוער מאוד. לאט לאט, בוא תבין מה הבן אדם אומר. יש מקומות שאי אפשר להבין. המלאק, זה המקרה היחיד. אני עכשיו פורים, מחיית המלאק. יש מוחי, יש משהו, יש איזה קליפה שאנחנו לא יכולים להסביר אותה ולא יכולים להתמודד איתה ולא יכולים... מין רוע צרוף כזה שהוא בלי טעם, מעל, בלי טעם ודעת. בסדר, זה יש מצווה למחות את המלאק, אוקיי. אבל סתם, כל שאר הדברים. לא הכל זה המלאק. לא מדבר, אני לא נכנס עכשיו למה שהרב קוק אומר, שגם על המלאק, תמחה את זכר המלאק מתחת השמיים, הוא אומר, אבל מעל השמיים יש להם, זה גם, מעל השמיים יש גם המלאק, יש בו לא איזה סוג של תיקון. זה קליפה, שגם כמו הקליפה, היא בסופו של דבר שומרת על הפרי. היא לא כיפית, היא מראה, אבל היא שומרת על הפרי. טוב, נמשיך בעזרת השם שבוע הבא, להתראות. חברים בבית.